שלום. אני נמצא עכשיו באמצע, בהפסקה יותר נכון, של צילומים. הפסקת צילומים, סידרו לי איזה 10 דקות הפסקה מן הצילומים של הסדרה סברי מרנן, וכך שאני גם מאופר. יש בזה איזושהי מקריות, איך לומר, של מעל ומעבר. זאת אומרת, התמונות הראשונות של אבי שאני מכיר זה שהוא יושב עם קבוצה של שחקנים שהם תלמידיו, ושהוא מביים אותם להצגות, הצגות שהוא כתב, שהן הצגות ציוניות בעיקרן, כשכל הגיבורים שם הם גיבורים ציוניים. אני לא חושב שהוא חשב, שעה שהוא ישב עם התלמידים שלו וביים אותם, שהבן שלו יתעסק במקצוע הזה, במקצוע המשחק. ואני רואה בזה איזה תהפוכות של גורל, שהגורל ממרום מהתל בנו. ועוד בטרם שנולדתי, אבי מביים קבוצה של תלמידים, ואחרי כמעט 100 שנה, 100 שנה, הבן שלו מתעסק בדיוק באותו מקצוע, מקצוע המשחק. כל העשייה של אבי, כל הכתיבה שלו, אם זאת הכתיבה של יהודי המזרח בארץ ישראל, שעניינה תרבות המזרח, תרבות האנשים המופלאים והנעדרים בקודש, שנשכחו ועבדו בתום נשייה, שאותם הוא רצה להחיות ולגלות ולתתה את האפר מעל פניהם ומעל סיפורם הנשכח. אז כל עשייתו הייתה עשייה ציונית. הוא כתב על הרצל, הוא כתב על עיניו השחורות של הרצל שכל כך הרשימו אותו, והוא כתב גם על רחל, ואת זה בחרתי, דווקא את זה בחרתי לקרוא לכם על רחל. בכלל הבית שלנו היה עשוי משתי רחלות, רחל של לחוף הכינרת ורחל של דרך אפרתה. פה הוא כותב על זאת של דרך אפרתה. בן עובד בנדודיו התפתל בדמי הליל, ספוג תלאות וצער בין חומות ומתרסים, לתוך גדרות פגריהם, ומאז הנח דוממת ראיתיך כה עגומה, שבבת צחוק מורעלת, נתיבי שיבש במחי למוצא פיך היחל. כל היקר, וזאת תחושתו של ציוני שנמצא בארץ, כל היקר נתחלל בהינתק עיר הנצח, אוצרות רוח צרופים הפכו לגלי אפר, את מוקפת נשמות עם הלמד ה' האריות, ארץ בנימין נשדה, אנשי חמאס סבבונו, דלל מקור דמעותיי, קלו עיניי מייחל. איזה שפה שאני כל כך מקנה בה, הלוואי והייתי יכול אפילו להתקרב אליה. בתוך ארץ הצבי נדונו להיות בשבי, הורד קרנם לעפר, בערכם הרב כפר, וכפר עציון ייפקד שעלו על המוקד, וכותלנו הוא אבל, ובית יעקב נבל, למי יצעק ואהימה, הראיני פנייך, אימא. הוא פונה כמובן לרחל, אשר קבורה בדרך אפרתה, וזה חלק קטן משיר גדול. כל העשייה שלו, של משה דוד גאון, ומה ששייך לחינוך, הייתה מקצוע שהיום הוא כאילו חדש. הבת שלי היא פיזיותרפיסטית, אבל בפסיכודרמה. היא מטפלת בבני נוער דרך המשחק, דרך התיאטרון. מקצוע שהוא חדש יחסית. והנה לנו משה דוד גאון, שנמצא במוצא עם קבוצת תלמידים, הוא כותב להם מחזה, מחזה מן החגים, על יהודה המכבי, על גיבורים שלנו מימי התנ״ך, כשהוא עושה בדיוק את אותה
את אותה שליחות שבה גילו הרבה הרבה שנים אחר כך בפסיכודרמה. דרך המחזות האלה שהוא כותב להם, הוא מחנך אותם, מחנך אותם לציונות, למודעות של המקום הזה והזיקה שלנו אל המקום הזה שנקרא ארץ ישראל, דרך הגיבורים של 2000 שנה לפני. הכל מתחבר. הבן שעכשיו נמצא מאופר ומשחק, הבת שלי שמתעסקת בפסיכודרמה, והנה לנו צירוף מקרים, אם לזה לא קוראים צירוף מקרים שמימי, שבא לנו מגבוה, אני לא יודע מה כן. יש בביתי גם את המחזות של אבי, גם כתביו של אבי. יש בין האוסף המופלא שלו, של כתבי יודאיקה, יש לנו בבית זוהר, שלפי דעתי הוא בין 400 שנה, וללא ספק, אני חושב שהמקום הראוי ביותר, להביא את כל הדברים האלה, את כל נכסי התרבות האלה, להביא אותם למקום כזה, כמו מכון בן צבי, כי אין לי ספק שזה המקום שהם ישמרו לדורות, בדרך הנאותה ביותר, המכובדת ביותר, המפוארת ביותר, והמקצועית ביותר. אז אני ממש נרגש למעמד הזה, של העברת הדברים האלה, אל מקום של נצח. נכדי, הטוב יובל, חגג את בר המצווה שלו, לא מזמן, ובחרתי מכל המקומות ללכת אל בית הכנסת בית אל, שזה בית הכנסת של המקובלים בעיר העתיקה, והבאתי אותו אל המקום שבו ישב אבא של הסבא רבא שלו. ואמרתי לו, הנה זה המקום שפה ישב אבא של אבא שלי. שוב פעם, סגירת מעגלים פלאית ובלתי מובנת. וטוב שכך, טוב שתישאר בלתי מובנת. תודה רבה.